היי, שלום חברים כאן, אלי, uh, ביקשתם uh, הנחיה איך להעלות uh, וידאו לגוגל דוקס, אז uh, אני אסביר לכם. Uh, פשוט מאוד, אני כרגע נמצא בחשבון הג'ימייל שלי, אתם רואים פה, הנה וזה ההודעה שקיבלתי מדקלה, דיברת על להעלות uh, וידאו לגוגל דוקס, אשמח להסבר, לא מכירה את זה. אז uh, פשוט מאוד, uh, נכנסתי לג'ימייל, ואז כאן למעלה בצד ימין יש לי את תגית הדוקס. אוקיי? Okay, אני נכנס לגוגל דוקס שלי, ופה אתם רואים את כל הסרטים שכבר העליתי לכאן, וובינרים של זוהר, וובינרים של יורם שיפר, רואה חשבון, ועוד uh, וובינרים נוספים. Uh, כדי להעלות uh, וידאו לגוגל דוקס, לוחצים פה על הכפתור טען, בוחרים קבצים, ואתם בוחרים איזה וובינר אתם רוצים להעלות, איזה וידאו אתם רוצים להעלות, זה הולך uh, די מהר. בוחרים אותו, אני פשוט לא, לא אעלה כי חבל על הזמן של הטעינה. נניח ניקח את seo אחד שכבר העליתי אותו, ואז נפתח פה בצד שמאל בפינה החלון, שמראה לכם כמה שאחוז מהוידאו כבר עלה עד שהוידאו עלה. ואז הנה זה איך לקדם את עצמי, איך לקדם אתר בעצמך, זה אחד, זה ה seo אחד, הוא כבר נמצא כאן, אפשר גם כן ללחוץ אחרי שהוא עלה קליק ימין, ושנה שם. ואתם יכולים לשנות את השם של הוידאו לשם שיהיה לכם נוח, כדי שתוכלו לזהות אותו ברשימת הסרטים. לאחר שהעליתם אותו, קליק ימין ושתף, כדי שתוכלו להטמיע אותו באתר שלכם. לחיצה על שתף, אוקיי, והוא נותן לכם כאן איזשהו קישור מאוד מאוד ארוך, ויש לכם פה אפשרות, הנה הרשאות. בדרך כלל זה יהיה פרטי. אתם לוחצים על שנה, ואז יש לכם עוד ציבורי באינטרנט, ואז גם גוגל יוכל למצוא את הסרט שלכם אם אתם רוצים. ושוב, היתרון הגדול של להעלות סרט לגוגל דוקס, לעומת יוטיוב, הוא שאין לכם מתחרים. מי שצופה בסרטון שלכם בגוגל, גם אם הוא נמצא כאן בגוגל דוקס שלכם, אז הוא סרטון פרטי שלכם, ואין לכם את המתחרים בטור כמו שמופיע אה, ביוטיוב בצד ימין או בצד שמאל. כל אחד שיש לו את הקישור הזה, זאת אומרת שהוא נסתר באינטרנט, הוא נמצא בגוגל דוקס, כל מי שתשלחו לו באימייל את הכישור יוכל לצפות בזה ותוכלו להטמיע באתר שלכם. פרטי, זה רק אנשים שקיבלו הרשאה מפורשת מכם שאתם יכולים לשלוח ישירות מהמערכת, יוכלו לצפות בזה. גישת עריכה, לא מציע לסמן, אפשר לכל אחד לערוך. אוקיי? שמרנו. ואז מעתיקים את הכישור הזה. יש כאן את הקישור ID, ובסוף הקישור גם יש Authcode, Authority code, שזה קישור אה, הרשעה לצפייה. עכשיו, אה, עד לפני כמה ימים, כשנכנסתי לוידאו, קיבלתי כאן קישור לדף זה, וגם קישור הטמעה. ל uh, iframe אני לא יודע למה גוגל הורידו את הקישור הזה. בכל אופן, יש לי כבר קוד שפיתחתי בעצמי, uh, שמי שרוצה יוכל או להשתמש בו, או uh, אני, יוכל, אני אשמח לתת לכם אותו תמורת בסך הכל 47 שקלים, את הקוד הזה, ואז תוכלו לשים אותו באתר. הוא דומה לקוד של uh, רן הרוסי, רק שהיות והנגן הזה לא שולח תזמון, הוא רק מציג אותו, אז אי אפשר לפתוח כפתור uh, מתוזמן. רק לצפות בווידאו, לשים אותה בעמוד, ותוכלו בקלות דרך עמוד אחד פשוט לבנות לכם עוד קבצים לצפייה. זה כל הסיפור של להעלות וידאו לגוגל דוקס. שימו לב רק שכן שאתם מעלים וידאויים, אז לא כל וידאו מ-GoToWebinar בעיקר ניתן להמרה, מכיוון ש-GoToWebinar המציאו לאחרונה פורמט חדש שלהם ל-WMV של מייקרוסופט, איזשהו פורמט פנימי לוידאו אה, שמאוד מקשה על החיים. אז אה, אם העליתם אותו לגוגל דוקס והוא כותב לכם שהוידאו לא ניתן להמרה, אתם בצרות. גם את זה אני יכול לעשות לכם, תעלו אותו לגוגל דוקס, תשתפו אותי, אני אבצע לכם את ההמרה בתמורת 89 שקלים. יש לי תוכנת עריכה שיודעת לבצע את ההמרה. ואני אעלה לכם אותו בחזרה אה, לגוגל דוקס, אה, ותוכלו אה, לשתף אותו, אה, לשתף אחרים בווידאו. זה כל הסיפור של להעלות אה, וידאו לגוגל דוקס. ארבע דקות ו-40 שאלות, ו-40 שניות. מישהו עוד זוכר מה זה היה ארבע דקות, 40 שניות? אוקיי, ביי ביי.